הגיעו למחאה. דימיטרי, אני רוצה להגיד לך משהו. אולי אתה רואה שבסך הכל יש כאן 20 איש, אבל אני רוצה להגיד לך, כל המחאות הגדולות, הענקיות, כולם, ללא יוצא מן הכלל, חלקם התחילו מאדם אחד, החלק האחר התחילו מהעשרות, חלקים אחרים התחילו ממאות. את השואו של אורי אסור להפסיק. אני רוצה להזכיר לך שאת המהפכה ב-1917 התחיל איזה איש אמיץ, אמנם גם אכזר, לא לטעמנו, לא לרוחנו, והוא זה שהפך את ההחלטה ויצר היסטוריה חדשה ופירק את רוסיה הצארית והפך אותה לברית המועצות. דימיטרי, אנחנו לא רוצים לפרק את השלטון הדמוקרטי, אבל אנחנו כאן בשם הדמוקרטיה באים להקים קול זעקה, קול מחאה. עד מתי, דימיטרי, תתייחס אלינו כפרות חולבות? גם לפרה חולבת יש חלק מימי השנה שנותנים לה מנוחה. מיום עלייתך לשלטון, דימיטרי, עברת כבר את ה-20% בהעלאות המיסים. דימיטרי, דימיטרי יקר, זה שהצלחת, אנחנו מאחר ואתה רחוק מאיתנו, אנחנו נקדיש לך עוד איזה בטריה. סוף סוף התחלנו, זהו. אתה יודע כמה אנחנו מחכים לזה? כן, דימיטרי! מה חשבת? כפי שהרמקול הזה התחיל בקול ענות חלושה והפך לצעקה גדולה, ככה גם המחאה של תושבי קצרין. רק תלך ותתגבר. אתה, מר דימיטרי, תסתכל, יש כאן קומץ של אנשים, אבל כל אחד ואחד מהם נחוש בדעתו, בעמדתו וברצונו ובמאבקו לעשות שינוי לשיטה. דימיטרי, כסף מביאים מהממשלה ולא מהכיס של התושבים. אמרת שאתה ציפור מלגייס כספים, רק לא סיפרת לנו את הסוף, דימיטרי היקר, שאתה התכוונת לגייס כספים מהכיס שלנו. תתבייש, דימיטרי. אמרת שאתה מומחה בגיוס כספים. לך ותגייס כספים בממשלה. אם אתה לא מסוגל, וכפי נראה, וברור שאתה לא מסוגל, לך הביתה. דימיטרי הביתה. דימיטרי הביתה. דימיטרי הביתה. די, נמאס לנו, דימיטרי. אנחנו לא הפרה החולבת שלך. רוצה להגביר שירותים? לך ותגייס כספים, לגנוב חברת מועצה פריחה וחלשה שמובלת על ידי אדון שהגדיר אותך כאחד שצריך לפגוש את הכדור שיצא מהקנה שלו. לאיש הזה אתה חברת, דימיטרי, והוא אמר לי, אותו אלכס קרנץ קרן אולג קון, אני רוצה להגיד לך, אני רוצה לדעת איך הגענו למצב כזה שהשונא הגדול שלך, שאיים שיפגע בחייך, הפך להיות התומך הפוליטי שלך. אנא, אנא תלך, דימיטרי, אנחנו לא פוחדים, לא חוששים, המחאה הזאת רק התחילה. אני רוצה להזכיר לך את זה בחור אחד עם מצלמה, עם טלפון,
שבפעם הראשונה שהעלית המיסים, ארגנו כאן הפגנה. ומה שקרה שאתה הלכת והבאת השוטרים, בסוף כל התהליך הזה היה שבית המשפט קבע, מר דימיטרי, שאתה הפצת לשון הרע. דימיטרי היקר, תושבי קצרין הם אנשים בעלי זכויות ובעלי חובות. אבל גם אתה, כראש מועצה, יש לך זכויות ויש לך חובות. לא את כל החובות מאז הגיעך לארץ קיימת. אני לא רוצה לדבר על גבורותיך בשורות צה"ל. זה כפי נראה חסוי. אבל מה שאני רוצה להגיד לך, דימיטרי, מי שלא עושה את החובה הבסיסית, הראשונית, במדינת ישראל, לקחת חלק ולהגן עליה, האיש הזה, לדעתי, לא ראוי לבוא ולבקש מאנשים אחרים לקיים חובות אלו. אתה חבר במפלגה שאומרת, תרים, סשה, סשה. אין חובות. כפי הנראה שהמפלגה שלך עם ראש המפלגה מר ליברמן, ליברמן, הם מתכוונים לזה שהאחרים יקיימו את החובות ומר דימיטרי וחבורתו ייהנו מהזכויות. דימיטרי, אני אומר לך, הקומץ הזה לכאורה שנמצא כאן זה רק זנב הסנוני. אל תתבלבל בנו. כל מי שעומד כאן נחוש בדעתו וברצונו לעשות שינוי. קח את ידיך מכיסנו ולך לכיס משרד האוצר. אתה לא מסוגל? לך הביתה. אתה לא מסוגל? לך הביתה. אתה מבין, דימיטרי? אנחנו לא הפרה החולמת שלך. דע לך, דימיטרי, תושבי קצרין הם אנשים, חלקם קשי יום, כולנו מתמודדים עכשיו עם איום הקורונה, איום על בריאותנו. היקב העסקים, החליש עסקים, משפחות קורסות בנטל הכלכלי. ומה אתה עושה, דימיטרי? שתי פעולות מאוד חשובות. פעולה אחת זה להעלות לנו מיסים. אפשר לעשות את זה. הפעולה השנייה, להעלות את שכרה של המנכ"לית היקרה. אתה לא חושב שהתבלבלת, דימיטרי? זה מה שאתה עושה? זאת תוכנית ההתייעלות שלך? חוצפה וחרפה, דימיטרי. לך הביתה, או שתלך לגייס את הכספים מממשלת ישראל. אם לא, לך הביתה. אנחנו מאסנו בשלטון האצבעונים. דימיטרי, לעשות שימוש בעולה חדשה שנבחרה במנדט של תושבים שהצביעו נגד העלאת מיסים. לקחת אותה, לשבות אותה, שתתהפך על בוחריה ותעלה מיסים בניגוד למצע, זאת גניבת דעת. ותברח מבעלה. זאת רעות לב שלך לעשות שימוש פסול. דימיטרי היקר, אתה לא יקר כבן אדם, אתה פשוט יקר לנו. אתה מבין? אתה יקר, אתה מעלה מיסים. פעם, פעמיים, שלוש. מר דימיטרי, תרשום לפניך את התאריך הזה. היום ה-11/8, כאן החלה המהפכה. מהפכה דמוקרטית, תסתכל לאנשים האלה בעיניים כאן. כמי שמכיר אותך, אני יודע שיש לך איזה מצלמה אחת או שתיים שמתעדת. גם אנחנו. אבל אנחנו לא מתרגשים, דימיטרי. אנחנו לא פוחדים, אנחנו אנשים אמיצים. יש את החבר אלי מרדכי, איש כוחות הביטחון,
לא חשש לעמוד מול פני אויב. אז בוודאי שהוא לא יחשוש לעמוד בפניך. דימיטרי היקר, של נעליך מעל רגליך, וקח את ידיך, סלק אותה מכיסנו, כי לנו נמאס השלטון הזה, שלטון הנחיים של דימיטרי והאצבעונים. די, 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 דימיטרי. תודה רבה. בראבו אורי, כל הכבוד.